חמישה שירים, שכיף לנגן בסדר. הילד הקטן בא, או הילדה הקטנה, לשיר את מה נשתנה ונתקע לו. יש לו מעצור, לא רוצה, לא רוצה, לא תתנו לאורי, לא, אני לא רוצה. טוב, אין מה לעשות. מה אנחנו עושים? אנחנו מניעים קצת הגלגלים, אנחנו מנגנים את מה נשתנה. עוד שיר מינורי, אוקיי? אם אנחנו נתחיל אותו במי הרגיל, אוקיי, זה יכול להישמע חולה. אפשר גם להבריא את זה. אבל אנחנו נעלה לאוקטבה הגבוהה יותר. עכשיו, אצל ילדים קטנים זה גם מתאים, כי זה גם הגוון של הקול שלהם. מה נשתנה? הגבוה, אז זה בסדר, הם יוכלו להיכנס לזה, וכל השולחן שמח, איזה יופי, ילד הקטן התחיל לשיר, ואנחנו בוא נצטרף ונעזור לו. עכשיו כדאי לרדת. אוקיי, זה נשמע יותר טוב מאשר... אוקיי? זה קצת לא נעים. אני פותח. אני מוצא את הצירוף הזה. למה קפצתי? כי יש לי כיפוף. מי שלא רוצה כיפוף, עולה למעלה. עכשיו גם אפשר לעלות לפני זה. עכשיו פה יש לנו אקורד מי. אקורד מי מז'ור או אפילו שבע, שזה ככה. אוקיי, פה יש כיפוף. אנחנו לוקחים את מי ואת לה ומכופפים אותו ללה במול או סול דיאז. עכשיו, כדי לא לכופף אותו, בואו אנחנו נחליף את הלה במול הזה ב-C. אנחנו ננגן שוב את C. אוקיי? דו C. אוקיי? במקום לעשות... אוקיי, okay, תראו איך זה נשמע במנגינה. במקום זה. כשאני מחליף את זה וכולם שרים, לא שמים לב שאני לא עושה. לא שמים לב שאני מתחמק מהכיפופים, כי אני מחליף אותם, ובזמן שכולם שרים, זה נבלע. אוקיי, גם השיר הזה נחמד להזיז קצת את הילד או הילדה שישירו, ובלי הכיפוף הנמוך, הגבוה, אפשר לנגן זה וזה כיף, גם במפוחית הקטנה הזאת. ושוב, אם לא מסתדר לכם בגבוה, תעשו את זה בנמוך. אוקיי? נתראה בסרטון הבא.